קודם כל, אני מתפעל כל פעם מחדש, ממש מתפעם, מהמצג על השואה, שמכינים תלמידי כיתות י' ב' ברמה מאוד גבוהה של דיוק, של עשייה, של הזדהות עמוקה מאוד עם מה שעבר על עמנו, וזאת התחושה גם שמקבל כל מבקר כאן, שהוא כאילו חוזר אחורנית במנהרת הזמן אל הימים האפלים והנוראים האלה. אי אפשר לשכוח, וגם אסור לשכוח, את החושך, את האופל, את הגזרות, את העינויים. אני בעצמי גורשתי במצרים כשהייתי ילד בן 7, באזיקים על ידי אבי, לאונייה, כל אירופה, והגענו באוליית מעפילים ארצה. אבל אני רוצה לומר כאן משהו. פעם נשאלתי על ידי כלי התקשורת, האם סיפורי התורה, סיפורי בראשית, הם סיפורים אמיתיים לאור כל הגילויים המדעיים, מה גיל העולם? ואז עניתי, זו לא מטרת התורה לספר לנו מה היה, אלא לומר לנו מה יהיה. ואם מסתכלים על נבואות התורה, בסוף פרשת ניצבים, והיה כי יבואו עליך הדברים האלה, הברכה והקללה שנתתי לפניך, והשבותי לבביך בכל הגויים אשר ידיחך השם אליך שמה. ומי שרואה את כל הקללות שנזכרו שם עד הפסוק, גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה, זה יעלים השם עליך עד ישמדך. זה מצמרר, זה מזעזע, אבל כל מה שכתוב עברנו עד הקללה האחרונה. אבל יכולנו לומר שיש גם אחרי הפרשה הזאת, פרשת התקומה של עם ישראל. ושב השם אלוהיך את שביתך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים ושביתך השם אלוהיך שם. אבל אנחנו היום נמצאים כאן בפסוקים האלה. ואנחנו עומדים לפני הפסוקים, ומל השם אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך, לאהבה את השם אלוהיך. והפסוקים המדהימים בספר יחזקאל שמהדדים באוזנינו, איך שהקדוש ברוך הוא לוקח את יחזקאל, הייתה עליי רוח יד השם, ויוציאני ברוח השם אל הבקעה והיא מלאה עצמות, והבירני עליהם סביב סביב, והנה רבות מאוד על פני הבקעה, והנה בשות מאוד, ויאמר אליי, בן אדם, תחיינה העצמות האלה. כל מי שרואה כאן את המצג, כל מי שעובר את זה, שואל את עצמו, איך אפשר לקום מגיע הרגע, איך אפשר להחיות את האבנים השרופות, איך אפשר להחיות את העצמות היבשות. ראינו את השלדים הנוראים במחנות ההשמדה. מדובר כאן לא ב-100 ולא ב-200, אלא מדובר כאן במיליונים, למעשה כל בית ישראל. כמו שאומר לו הקדוש ברוך הוא, העצמות האלה כל בית ישראל המה. ואז באה הנבואה הגדולה. לכן היא נווה ואמרת, כה אמר השם אלוהים, הנה אני פותח את קברותיכם, ועליתי אתכם מקברותיכם עמי, והבאתי אתכם אל אדמת ישראל. והפסוק מסיים, וידעתם, כי אני השם בפתחי את קברותיכם, ונתתי רוחי בכם וחיתם, והנחתי אתכם על אדמתכם, וידעתם, כי אני השם דיברתי ועשיתי נאום השם. אנחנו היום כאן, במקום הזה של התחייה, המדהימה של הקפיץ הדרוך במשך אלפי שנים, שלפתע פתאום השתחרר. ואז כל העוצמה וכל הרוח וכל הנשמה, הכל מתפרץ בבת אחת. במשך 70 שנה מתבצעים כאן דברים שלאומה רגילה לוקח אלפי שנים לבצע. ואנחנו ממשיכים עדיין לסבול את כל השנאה והרשע של הגויים עד עצם ימינו אלו באכזריות נוראה. ואף על פי כן עם ישראל קם ועומד על רגליו. ורוח השם נוססת בו. אנחנו מקווים, מתפללים לישועת השם, שבעזרת השם כל הדברים, דברי הנחמה יקוימו בנו עד האחרון שבהם. כן, אני קודם כל חושב שהמצג הזה הוא מאמץ שיא בזמן קצר מאוד של